שלום לכולם וברוכים הבאים לעמוד שלי. קודם כל, מי שעדיין לא מכיר אותי וצופה בי פעם ראשונה, אני אציג את עצמי. קובי סולטן, אני בן 27, במקור אני מעכו, היום אני חי בדובאי, חי ונושם את שוק הנדל"ן כאן, פוגש את היזמים, פוגש את הקבלנים, מכיר את השכונות, זה ככה בגדול. עכשיו, הסיבה שאני עושה את הסרטון הזה, כי יש המון אייפ סביב השקעות נדל"ן בדובאי. יותר מזה, יש שמועות איפה כדאי להשקיע, האם כדאי להשקיע בבטומי, האם כדאי להשקיע בגיאורגיה, האם כדאי להשקיע בארצות הברית, האם כדאי להשקיע בישראל או כל מדינה אחרת בעולם. חשוב לי לעשות סדר, כי בסוף כמשקיע נדל"ן, פחות מעניין אותנו אייפ, פחות מעניין אותנו סיפורים, מעניין אותנו מספרים, ובהדרכה הזאת אתם תבינו בדיוק למה נכון להשקיע בדובאי, למה אני נכנסתי להשקעות בדובאי, ואיפה הכי נכון להשקיע בדובאי. אז קודם כל, לפני שנתחיל, אמרתי, יש מלא יעדים להשקעות נדל"ן. יש 3 פרמטרים שיגברו האם מקום יהפוך להיות יעד נדל"ן חזק. פרמטר ראשון, הגירה חיובית. ככל שכמות התושבויות במדינה עולה, היא הופכת לפלוס. מה זה יוצר לנו? זה מייצר לנו יותר ביקוש. יש יותר ביקוש, מן הסתם שזה משפיע על מחירי הנדל"ן. פרמטר שני, זה תיירות. ככל שכמות התיירות במדינה יותר גבוהה, מה זה מייצר? זה מייצר הנאה במשק, וככל שהמשק יותר חזק, מן הסתם שזה משפיע על הנדל"ן. והפרמטר השלישי זה מיסוי. ככל שהמס הוא יותר נמוך, זה מושך אלינו לאותו יעד משקיעים כל כך חזקים. כי אם אני עכשיו לצורך העניין, בואו נשווה את זה רגע לישראל. אם אני עכשיו משקיע שמחזיק בהון של 100 מיליון שקלים, אני משלם 23% מס חברות, אתם מבינים שאני משלם 23 מיליון ש"ח מיסים. ואוטומטית זה לא מאפשר לי כי אני לא אוכל להחזיק בהון הזה. אז ברגע שהמקום הוא עם מס יותר נמוך, זה מושך משקיעים חזקים. עכשיו, למה אני התעסקתי בדובאי? למה אני נכנסתי לדובאי? כי אחד, מבחינת הגירה חיובית. ככל שכמות התושבויות במדינה עולה, כמו שאמרתי, זה מייצר יותר ביקוש. בדובאי בכל שנה מהגרים בין 250 ל-300 אלף אנשים. עכשיו, המושג הזה מהגר כישראלי הוא לא בא לי, הוא בא לי בקונוטציה שלילית ואני לא אפרט על זה יותר מדי. בדובאי, אני מהגר בדובאי. האנשים שמהגרים לדובאי זה אנשי מערכות, זה אנשי טכנולוגיה, זה אנשי סייבר, זה אנשי בינה מלאכותית, זה אנשים ממעמד סוציו-אקונומי מאוד מאוד גבוה. עכשיו, בוא ניגע בתיירות. בשנת 2025 היו בדובאי כ-20 מיליון תיירים בכל השנה. ולגבי המיסוי, כאדם פרטי, אני אלחש את זה, כדי שלא ישנו את זה, אבל 0% מס. עשיתי עסקת נדל"ן, קיבלתי עמלה, קיבלתי קומישן של 100,000 דירם, 100,000 דירם הולכים אליי הביתה. וזה מטורף, וזה למה הנדל"ן בדובאי הוא כל כך חזק, זה למה יש אייפ סביב הדבר הזה. אז נכון, יש אייפ, דובאי השם שלה בתחום הנדל"ן הוא מאוד מאוד חזק, אבל חשוב לי להבין את הנתונים האלה, לפני שאני נכנס להשקעה נדל"נית, לאו דווקא בדובאי, בכל מקום, מה קצב הגירה שם, האם המיסוי שם הוא נמוך, ומהי רמת התיירות שם. ברגע שיש לי את המספרים האלה, אני מבין אם זה המקום שאני רוצה להשקיע בו בנדל"ן. עכשיו, בוא ניגע רגע בדובאי ונבין איך דובאי בנויה ואיפה נכון לי להשקיע. עכשיו, דובאי מחולקת לשלושה טבעות. יש את הטבעת הראשונה, את הטבעת השנייה ואת הטבעת השלישית. הטבעת הראשונה, אזורי הביזנס ביי, איפה שנמצא הבורג' חליפה, כאן נמצא האזור הזה. יש את אזור פלם ג'ומרה, אי הדקל, אי מלאכותי, אתם בטוח מכירים אותו. יש את הדובאי מרינה. זה אזורי הטבעת הראשונה. עכשיו, אזורי הטבעת הראשונה, אם אני משקיע לטווח ארוך, לא נכון לי להשקיע שם. למה? כי זה אזור שכבר מיצה את עליית הערך שלו, הוא כבר מיצה את הפוטנציאל שלו. אם אני רוצה לעשות עליית ערך, אני לא אלך לאזורים האלה. אלא אם אני ארצה לעשות, אני כמשקיע, המטרה שלי זה נטו לייצר לי תשואות מסחירות, אז כן, זה אזורים שהם טובים. לרכוש את הנכס עולה לי כבר יקר, אבל אני מייצר שם סחירויות גבוהות. הכל עניין שבסוף איזה משקיע אני. אם אני משקיע שרוצה לעשות עליות ערך, אני אלך לאזורים שהם מתפתחים, שהם לא מפותחים, כדי לנצל את הפוטנציאל. אם אני משקיע שמעניין אותי נטו תשואות פירותיות, תשואות מסחירות, אני אלך לאזורים שהם כבר מפותחים, נכון, אני אשקיע שהם יותר, אבל אני אקבל גם תשואות מסחירות יותר גבוהות. אז זה ככה בגדול. עכשיו, יש
באופן כללי, יש דבר כזה גם שנקרא עסקאות דיסטרס. עסקאות שבן אדם לא מצליח לעמוד בלוחות השלומים, אז אנחנו תופסים את הנכס שלו במחיר נמוך. אלה דירות שאני כן אקח באזורים האלה. למה? כי אני רוכש את הנכסים האלה במחיר שהוא נמוך משמעותית ממה שהוא שווה היום. ברמה, אם נגיד לצורך העניין, יש לי פה את האזורים האלה, פה איפה שהביזנס ביי, יש פה דירות שנבנו לפני 10, 8, 6 שנים, אני רוכש את הנכס היום במחיר שרכשו אותו לפני 6, 8, 10 שנים, ואז זה מייצר לי עליית ערך בלי לחכות יותר מדי. זה בכלליות. עכשיו, אם אני משקיע שרוצה להשקיע לטווח ארוך, אבל אני כן רוצה לייצר עליות ערך, אני לא אלך לאזורים של הטבעת הראשונה, אני אלך לאזורי הטבעת השנייה. מה זה האזורים האלה? יש לי פה לצורך העניין, רק שנייה תנו לי. יש לי את אזורי ה-JVC, שדרך אגב, זאת אחת השכונות שהכי התפתחו בשלוש שנים האחרונות. 2024 היא עשתה עליית ערך מטורפת. יש פה את אזור ה-JVT, שדרך אגב, יש לי דירה שהדירה נמצאת פה. בואו נעצור שנייה ואני אסביר לכם למה רכשתי פה דירה, כי אני כמשקיע נדל"ן חשוב לי מאוד להבין את הדברים האלה. שכונת ה-JVT בנויה בצורה כזאת. פה, על הכביש, יש פה בניינים, על כל הקו הזה. פה, אין פה בניינים, הכל פה כפי שתשימו לב, יש פה וילות. מה זה מייצר לי? זה מייצר לי, הדירה שלי פה, עם נוף לכיוון הזה. זה מייצר לי נוף שלם לאזורי המרינה לכיוון השקיעה. עכשיו, מי שהיה בדוביי ושעה באזורי המרינה, יודע שלדוביי יש את אחת השקיעות הכי יפות שיש בעולם, כי זאת שקיעה מדברית. אז תבינו שהדירה שלי פה מייצרת לי נוף ישיר למרינה בשקיעה, וזה למה נכנסתי פה להשקעה. בואו ניגע באזורים נוספים. יש לי פה את אזור רק שנייה, רק רגע, יש לי את אזור הספורט סיטי. דרך אגב, זאת אחת השכונות הכי מתפתחות שיש בשלוש שנים האחרונות. נכון להיום, למי שצופה את הסרטון הזה בתאריך של היום שהעליתי אותו, היא עשתה עליית ערך בשלוש שנים האחרונות של 68%. תבינו איזה עליית ערך היא עשתה. יש פה מגרשי פאדל, מגרשי ספורט, מגרשי כדורגל, שכונה באמת יפה. יש פה את המוטור סיטי, יש פה מגרש פורמולה. עכשיו, היופי בדוביי, שלכל שכונה מסוימת יש לה אופי. אתם תיכנסו לכל שכונה ושכונה, היא שונה לחלוטין משכונה אחרת. עכשיו, יש עוד שכונה נוספת שאני רוצה לגעת אתכם, שדרך אגב, זאת שכונה מצוינת להשקעה, שנקראת, אני ארשום פה שזה יקרה לנו מהיר, שכונת ה-DLRC שנמצאת פה. מצוין. עכשיו, DLRC דרך אגב זה דוביי לנד רזידנס קומפלקס. עכשיו, למה השכונה הזאת כל כך חזקה? קודם כל, כפי שאתם שמים לב, ביחס לדוביי, ביחס לשכונות האחרות, השטח שלה הוא מאוד מאוד קטן. יחד עם זאת, סביבה, יש לי פה את הסיליקון אואזיס, דוביי סיליקון אואזיס, עמק הסיליקון של דוביי. פה יש את כל אנשי הטכנולוגיה, אנשי המערכות, אנשי המעבדה, כל האנשים שממעמד סוציו-אקונומי גבוה, פה הם עובדים. עכשיו, כאן יש לי את אזור האקדמיק סיטי, אזור האוניברסיטאות והאקדמיות והמכללות של דוביי. יש פה נכון להיום 27 אוניברסיטאות פעילות. עכשיו, יש בתחזית, הולכים לפתוח פה שלוחות של אוניברסיטת הרווארד ואוקספורד מארצות הברית. כל אוניברסיטה כזאת הולכת להביא כ-80,000 סטודנטים בשנה. עכשיו, האנשים שהולכים ללמוד שם, בסוף הרווארד ואוקספורד זה אוניברסיטאות שהן מאוד מאוד יקרות, אז בואו נבין שמי שהולך ללמוד שם זה אנשים שהם באים ממשפחות במעמד גבוה, ככה שהדירות שרכשו פה יהיה פה שכירויות גבוהות, והשכונה הזאת, זה למה יש לה ביקוש. עכשיו תראו, אני חוצה פה את הכביש, מגיע לאקדמיק סיטי, חוצה פה את הכביש, מגיע לסיליקון אואזיס, וזה למה השכונה הזאת כל כך חזקה. עכשיו, אלה האזורים, כמו שציינתי, שמי שרוצה לבוא ולעשות רווח הוני על הכסף שלו, לעשות עליות ערך לטווח ארוך, אלה שכונות מצוינות להשקעה. עכשיו, בוא ניגע בטבעת השלישית. הלא הם דרום דוביי. דוביי סאוט, יש פה
את הפלם ג'בל עלי, שכבר הוא מתפתח, כמו שאתם מכירים, יש פה את הפלם ג'ומרה. עכשיו אני אומר לכם דבר כזה, מניסיון שלי, דוביי, בכל פעם שהיא עשתה משהו, בכל פעם שהיא בנתה משהו, הפעם השנייה תמיד היא תהיה יותר טובה. למה? כי הם למדו מהטעויות של הפעם הראשונה. עכשיו, שימו לב, סתם נגיד לצורך העניין, הפלם ג'ומרה, שתבינו, יש פה X ענפים, פה יש יותר ענפים. כאן יש כניסה אחת לפלם ג'ומרה, פה יש 1, 2, 3. תבינו איך היא לומדת מהטעויות שלה. דרך אגב, פה יש את השדה תעופה אל מכתום. זה הולך להיות השדה תעופה הכי גדול בעולם. עכשיו, על פניו זו נשמע השקעה מצוינת. מי שבא להשקיע לטווח ארוך, מה שנקרא דירה לנכדים, זה השקעה מצוינת. מי שרוצה לעשות עליות ערך בטווח הקצר, זאת לא שכונה שהיא מתאימה לו. למה היא לא מתאימה לו? בגלל שאין לנו עדיין דאטה מי האנשים שהולכים לגור שם. אנחנו לא יודעים מה טיב האוכלוסייה שתהיה שם. נגיד לצורך העניין, ב-DLRC מקודם, אמרתי לכם שאני יודע מי האנשים שהולכים לגור שם, כי יש לי את הסיליקון אואזיס שמושך לי X, ויש לי את האקדמיק סיטי שמושך לי X. אז אני יודע מי האנשים שהולכים לגור שם, ואני יודע מה הצפי, מתי הולכים אנשים להשתקע שם, אני יודע מה הדאטה. פה עדיין אין לי את היכולת לדעת. עכשיו תגידו לי, תשמע, אבל יש פה את השדה תעופה. נכון, אבל יש היום את השדה תעופה, את ה-DXB, שנמצא ממש כאן, ופה האנשים שגרים כאן, באזורים האלה, מסביב, יש את אזור דיירה, יש את אזור בור דוביי, זה אנשים שהם ממעמד סוציו-אקונומי נמוך. אז נכון, אז מה אם יש שם שדה תעופה? אבל אני לא יודע מה טיב האוכלוסייה עדיין שהולכת לגור שם, ואני בכל אופן, בתקופת זמן הנוכחית, בגלל שאני לא מחפש לעשות השקעות ארוכות ממש, אני לא הייתי נכנס שם להשקעה. עכשיו, מי שאומר לי, תשמע, אני רוצה דירה לנכדים, בסוף זאת תהיה השקעה מצוינת. למה? כי בדוביי מהגרים בכל שנה בין 250 ל-300 אלף אנשים, אז מתישהו כן יהיה שם ביקוש. אבל נכון לכרגע, אני לא יודע, וזאת תהיה השקעה ארוכה מאוד. עד כאן להיום. אם יש פה שאלות למישהו, אתם מוזמנים לרשום לי פה בתגובות, אני מבטיח לעשות על זה סרטונים. אם יש לכם נושאים להדרכות שאתם רוצים לדבר עליהם, אתם יכולים לרשום לי פה למטה. חברים, תהנו, תצפו, וטיפ הכי טוב שאני יכול לתת לכם, תיכנסו להשקעות נדל"ן אך ורק על מספרים, עזבו אתכם סיפורים, רק מספרים ורק נתונים, שיהיה לכולם אחלה ערב.